שלום, מיכאל דושינסקי, קורא הפטרת אנוכי, אנוכי הוא מנחמכם, של פרשת שופטים, אם משיח לא יבוא, זאת כנראה תהיה הפטרה. מיכאל דושינסקי, reading הפטרה of אנוכי, אנוכי הוא מנחמכם, פרשת שופטים, if משיח doesn't come until Shabbat, that will be the הפטרה, otherwise there will be the regular הפטרה, which belongs to the content of the פרשת שופטים. אנוכי, אנוכי, הוא מנחמכם, מעט ותראי, מאנוש ימות, ומבן אדם חציר ינתן, ותשכח, אדוני עושך, נוטה שמיים, ויוסד ארץ. ותפחד תמיד כל היום מפני חמת המציק כאשר כונן להשחית ואיה חמת המציק מהר צועה להיפתח ולא ימות לשחת ולא יחסר לחמו ואנוכי אדוני אלוהיך רוגע הים ויהמו גליו אדוני צבאות שמו ואשים דברי בפיך ובצל ידי כיסיתיך לנטוע שמיים ולסעוד ארץ ולאמור לציון עמי אתה התעוררי התעוררי קומי ירושלים אשר שתית מיד אדוני את כוס חמתו את קובת כוס התרעלה שתית מצית אין מנהל לה מכל בנים ילדה ואין מחזיק בידה מכל בנים גידלה שתיים הנה קורא אותייך מי ינוד לך השוד והשבר והרעב והחרב מי אנחמך בנייך ולפוש שכבו בראש כל חוצות כתום מכמר המלאים חמת אדוני גערת אלוהיך לכן שמעינה זאת ענייה ושחורת ולא מיין כה אמר אדונייך אדוני ואלוהיך יריב עמו הנה לקחתי מידך את כוס התרעלה את קובת כוס חמתי לא תוסיפי לשתותה עוד ושמתי יא ביד מוגייך אשר אמרו לנפשך שחי ונעבורה ותשימיך הארץ גיביך וכחוץ לעוברים אורי אורי לבשי עוזך ציון לבשי בגדי תפארתך ירושלים עיר הקודש כי לא יוסיף יבוא בך עוד ערל ותמה התנערי מאפר קומי שבי ירושלים התפתחי מוסרי צברך שביה בת ציון כי כה אמר אדוני חינם נמכרתם ולא בכסף תגאלו כי כה אמר אדוני אלוהים מצרים ירד עמי וראשונה לגור שם ואשור באפס אשקו ואתה מליפו נאום אדוני כי לוקח עמי חינם משה להב יהלילו נאום אדוני ותמיד כל היום שמי מנועץ
לכן ידע, לכן ידע עמי שמי לכן ביום ההוא, כי אני הוא המדבר, הנני מנבו על ההרים רגלי מבשר, משמיע שלום מבשר טוב, משמיע ישועה אומר לציון, מלך אלוהיך כל צופייך נשאו קול יחדיו ירננו, כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון, פצחו רננו יחדיו חורבות ירושלים, כי ניחם אדוני עמו גאל ירושלים, חשף אדוני את זרוע קודשו לעיני כל הגויים, וראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו, סורו סורו צאו משם תמי אל תיגעו, צאו מתוכה היברו נושאי כלי אדוני, כי לא וחיפזון תצאו ובמנוסה לא תלכון, כי הולך לפניכם אדוני ומאספכם אלוהי ישראל. שבת שלום.